שלום לך, מר גדי תרקאי, תציג את עצמך. בוקר טוב, קוראים לי גדי תרקאי, אני יושב ראש הקהילה האתיופית כאן באשדוד. אני נבחרתי על ידי הקהילה. אנחנו, הקהילה האתיופית כאן באשדוד, התארגנו לפני כמה חודשים בגלל שהבעיות בקהילה, ראש העיר, כל ראש העיר שנבחר, כי הוא מבטיח לנו הבטחות ולא עומדים בהבטחות שלהם. ולכן אנחנו לפני מספר חודשים התאחדנו כל הקהילה ביחד, נתאספנו ובחרנו נציגים בכל רובעי, שיהיו בין 2 ל-3 הנציגים הבחורים, שהם בעצם שנוכל ביחד לסייע לקהילה האתיופית כאן באשדוד. ולכן אנחנו ביקשנו מראש העיר שיקיים את הבטחתו לפני מספר שנים שהוא הבטיח לנו. מה המטרה של הקמת המרכז הקהילתי? אז זהו, הקהילה האתיופית, הקהילה, התרבות שונה לשאר התרבות בישראל. אנחנו רוצים שיבנה לנו מרכז קהילתי, שנוכל להתאסף בלוויות, בשמחות, כי פשוט בקהילה אנשים באים מבחוץ, הרבה אנשים באים אלינו מהבוקר עד הערב, ולכן עד עכשיו אנחנו התאספנו בדשא, מתחת לעצים, ובלי תנאים, בלי שירותים. אנשים באים מקומות רחוקים, מבאר שבע, מחיפה, מגיעים לפה לנחם את המשפחות, ואנשים מאופקים יום שלם בלי שירותים. זה פשוט בלתי אפשרי. לכן אנחנו פונים לראש העיר שיקיים את הבטחתו. הרי אנחנו בבחירות תעזרנו לו, תמכנו בו שיבחר. הוא גם הבטיח, אחרי שאני ייבחר אני אקיים את הבטחתי ואני יודע את הבעיות שלכם. אחרי שהוא נבחר, נכון, הוציאו תקציב לקהילה האתיופית כ9 מיליון שקל, ואיפה התקציב? אנחנו לא יודעים. עכשיו גם בבחירות השניות, והוא גם אמר אני אסייע לכם במה שהבטחתי לקיים, גם תמכנו בו. אנחנו אנשים תמימים, תמכנו בו, כן המשיך בשלטון, והובטח לנו לפני שנתיים שם אבן פינה לבנות מרכז קהילתי, אבל הנה עוד מעט נגמר גם הקדנציה השנייה, והוא לא מקיים את הבטחתו. גדי, מה בעצם הצרכים של הקהילה? חוץ מהמרכז הקהילתי, אבל מה בעצם הצרכים של היום-יום של הקהילה? הקהילה יכלה, הרי הקהילה שלנו מאוד מאופיינת בתרבויות. הקהילה לא יכולה ללכת לתקתק בדלתות של מישהו אחר, או לשבת בחוץ, לעשות כל מיני דברים. הרי הקהילה צריכה שמישהו יכוון אותם. אם המרכז קהילתי ייבנה, זה יכול, אנשים מלומדים יכולים ללוות את המבוגרים, שיתנו להם מענה, ישבו איתם, ילמדו אותם על התרבות, על תרבות ישראלית, שהם יכולים לסייע להם. אבל מה קורה היום? הקהילה שלנו מסוגרת בבתים, הם יושבים לפעמים מול הכבישים, עומדים, סופרים מכוניות, כמה מכוניות עברו. למה זה צריך להיות? בכל הארץ, שים לב, בכל הארץ יש יותר מ2 מועדונים שבנו להם, והם מתאספים שם, הם עובדים, הם לומדים, אפילו שהם יכולים גם לפתח את המועדון עצמו גם, כי במקום לשבת ולספור מכוניות, כמה מכוניות עברו בכל רגע. גדי, כמה מבני הקהילה יש היום בעיר, באשדוד? בערך כ-12,000 נפש יש הקהילה באשדוד. האם יש לכם נציגים במועצת העיר? אז זהו. עד עכשיו לא הצלחנו להכניס נציגים מהקהילה למועצה. פשוט, אני חושב שעד עכשיו יכלנו להכניס, לא רק נציג אחד, יכלנו להכניס יותר מ2 נציגים מהקהילה. פשוט, לקראת הבחירות, האנשים שלנו משוחדים אותם ב500 שקל, ב400 שקלים, והם הולכים, לוקחים את הקהילה, לוקחים את החברים שלהם, לוקחים את המשפחה,
לעבוד עם האנשים האחרים, ואז גומרים לנו לפילוג של הקהילה, ואז מה שקורה, בסוף הבחירות אנחנו נשארים בלי להכניס נציג מהקהילה. ולכן עכשיו אנחנו התאחדנו כולנו, גם היום, גם עדיין יש אנשים שהם נבחרו, מהנציגים שנבחרו, הם גם עדיין יצאו מאיתנו והם הלכו לקבוצות אחרות. אז לכן אני קורא פה במקום הזה, אני קורא לכל הקהילה באשדוד, בואו נתייחד, בואו נהיה ביחד, יד ויד, ואנחנו יכולים להכניס אפילו 4 מנדטים למועצת העיר. גדי, מה המצב בעצם של הצעירים? אתה דיברת על זה מקודם, רק רציתי להתמקד יותר במצב של הצעירים והמבוגרים בעיר. זאת אומרת, חיילים שבקהילה האתיופית, אתה יודע שיש הרבה שמתגייסים לצבא, ברוך השם. יש קהילה מאוד ציונית, מאוד מסורתית, מאוד מאוחדת, ומתגייסים לצבא ויוצאים מהצבא ואין להם תעסוקה, והמבוגרים אין להם תעסוקה, דיור, תעסוקה. איך מתמודדים, אתה כראש הקהילה פה, איך אתה ממנף את הנושא של התעסוקה והדיור, וגם בעיקר החיילים, דיור, כל נושא הזה? תראה, יש לי גם שני הילדים שלי הם חיילים ביחידות קרביות. אני עכשיו נכנסתי כיושב ראש. בינתיים עוד לא עשינו שום דבר. אבל בכלליות, הבני נוער שלנו פשוט הוא משרת, הם מתגייסים ליחידות קרביות, משרתים את המדינה, משרתים את האזרחי ישראל. אחרי שהם מסיימים את השירות הצבאי, אין מישהו מכוון אותם. הם צריכים ללכת להתמודד לבד. הם הולכים לעבודה שחורה. המשפחות חלשות. המשפחה לא יכולה לעזור להם. אין הכוונה. אז לכן אני עכשיו במקום הזה יכול להבטיח לזוגות הצעירים, לחיילים שלנו, אם אנחנו נהיה ביחד ונתמקד, יכולים לסייע לזוגות הצעירים, גם לחיילים המשוחררים. אתה בעצם רוצה לומר שבמרכז התרבות הקהילתי שיוקם, יהיה גם מהלך בפנים לדאוג לצעירים, לתעסוקה, לכוון אותם? אנחנו, בעזרת השם, בבחירות הבאות, אנחנו רוצים להכניס נציגים למועצה, אוקיי? למועצה, ושהם באמת גם יכולים לכוון את החיילים, את הצעירים, בעבודות, באקדמיים, בתעסוקה, בדיור. הרי איפה היום, בשנתיים האחרונות, אני יכול להגיד לך, חברים שלי, כ-20-25 צעירים, הם עזבו את העיר אשדוד, הם מתגוררים היום באשקלון. לא חרם. משם הם מציעים להם דירות בסכום סמלי, הם הולכים לגור באשקלון. לכן הקהילה שלנו לא צריכה להיות, אנחנו צריכים להתייחד ולהיות ביחד, וגם להקים את המרכז קהילתי, וגם לדאוג לזוגות הצעירים, לילדים שלנו, וגם לדאוג אם צריך שכר דירה, או תמ"א 38, וצריך לקדם את הדבר הזה גם. לכן אני חושב שאנחנו צריכים, הגיע הזמן, אנחנו לא נגד ראש העיר, אנחנו באמת עם ראש העיר, אבל אנחנו רוצים שראש העיר יצא אלינו, יעזור לנו, יתמוך בנו, ואנחנו יכולים גם לעזור לו. משפט לסיום, אתה שמעתי שהיה לכם הפגנה בשבוע האחרון, ובעצם, למה בעצם יצאתם להפגין, וגם האם מטעם ראש העיר או ראש העיר יצאו בעצם לדבר איתכם, לשמוע את הכאב שלכם, את המצוקות, לנסות לעזור? אנחנו לפני, ב-16/11 יצאנו להפגנה, בגלל שראינו שראש העיר לא מזיז שום דבר. לא מזיז שום דבר, והקהילה, אנחנו נבחרנו על ידי הקהילה. אבל אמרנו לקהילה, פנינו לקהילה, תשמעו רבותיי, במשך שנה שלמה, אנחנו מנסים לדבר עם ראש העיר, להזיז משהו בנושא הקמת מועדון, מרכז קהילתי, ראש העיר לא נענה לבקשתנו. אנחנו פנינו לקהילה, מה עושים? הקהילה אמרנו, פה אחד, כולם, אנחנו יוצאים להפגנה. יצאנו להפגנה, לצערי הרב היה גשום, למרות הכל. היה צפי שלנו יגיעו כ1,000 איש, אבל הגיעו עם הגשם, עם הקור, כ-350 אנשים באו, הפגינו מול העירייה. לצערי הרב, ראש העיר, אני לא יודע מה יש לו נגד הקהילה, הוא לא יצא אלינו, לא יצא לדבר איתנו.
ולא שלח מטעמו שמישהו ידבר איתנו. על זה אנחנו מאוד כועסים, מאוד נתראים. עכשיו, נכון, היו אנשים חשובים, היו בהפגנה, היו הקייסים, היו אנשים מאוד חשובים, זקני עדה באו, והם היו איתנו בהפגנה. ראינו עד כמה שזה כואב לקהילה, עניין של הקמת המועדות. עכשיו, כיבד אותנו חבר הכנסת שמעון סלומון, והוא גם יזם לדבר עם ראש העיר. ראש העיר הבטיח לכנס קבוצה גדולה של הקהילה, ידבר איתנו על הבעיות שלנו ב-30 לחודש. אנחנו נשב איתו, נדבר איתו, אם הוא יענה לשאלות שלנו, על הדרישות שלנו, על הבקשות שלנו, אנחנו נמשיך להיות יחד איתו, לתמוך בו. אבל אם ראש העיר ימשיך באטימות שלו, אנחנו משביתים את כל המערכת החינוך, משביתים כל העובדים מהעבודה, מהכל. אנחנו יוצאים להפגנה מול הרשות, אבל אם ביום הזה בהפגנה, היא תהיה הפגנה אלימה, הפגנה קשה מאוד, וזה, אני לא מאחל בהפגנה הזאת, ההפגנה תהיה אלימה, אני לא רוצה שתהיה אלימה, אבל אין מה לעשות, כי אני חושב שבמדינת ישראל צריך להיות אגרסיביים, אחרת, כמו 30 שנה הבטיחו לנו לבנות מועדון, לא בנו את המועדון. ראש העיר הנוכחי, הוא אמר לפני 7 שנים, אני איתכם, אני בונה לכם את המועדון. עד היום הזה לא ראינו. נכון, שם אבן פינה, אבל אבן פינה שלא צריכה להתבזבז במשך 2 שנים. תודה רבה. הגעתי במשפט אחד לנקודה ממש מרכזית ששכחנו בתחילת הרעיון. אתה בעצם טוען שהקהילה האתיופית היום באשדוד היא כ-12,000 איש, ואני חושב שלאור מה שאמרת שאם לא דופקים על השולחן, שום דבר לא משתנה. אני חושב שהגיע הזמן באמת להתארגן, נכון, מעכשיו כבר, גם בקהילה בשטח עם המבוגרים, הקייסים והצעירים, למנף כוח פוליטי לקראת הבחירות הבאות במועצת העיר, ולהוביל שינוי ולהכניס, אני אומר אפילו יותר משתי נציגים. איך אתה חושב לבנות את המהלך הזה, למקם אותו, למנף אותו, ולהגיע למועצה, שלא יהיה פילוגים? אני היום קורא לקהילה שלנו, לקהילה האתיופית כאן באשדוד, להתאחד. בואו, אנחנו נתאחד. גם אלה ש500 שקל חשוב להם, רבותיי, מה יותר חשוב? שאנחנו נתאחד ושיהיה לנו נציג מהכנסת, נציג מהמועצה, ושנוכל לפתור את הבעיות שלנו, או 500 שקל חד פעמי שיכול רק, יכול לתת לכם משהו סמלי. אני רוצה במקום הזה, קורא לצעירים, למבוגרים, לזקני העדה, לקייסים, כולנו פה אחד. בואו נתאחד, כולנו נוביל מהלך. אנחנו רוצים לעשות שינוי בתפיסה שלנו, שינוי בעשייה שלנו, בקהילה האתיופית, כאן באשדוד. אני מאמין, גדי, שהשינוי שיתחיל מאשדוד כעיר מרכזית בדרום הארץ, זה יביא שינוי ומהפכה בכל הקהילה האתיופית, בכל הארץ. השינוי שהתחיל פה על ידיך, אני מאמין שיקום עור וגידים וכל הקהילה תתאחד בכל הארץ, יהיו נציגים שיתאחדו להתחיל להוביל שינויים כמפלגות עצמאיות במועצת העיר, ולא להיות מובלים על ידי מפלגות שלא דואגות לאינטרס של הקהילה. אני מאוד מקווה. תודה רבה. תודה רבה לך. גדי טרקי, אני מודה לך מאוד, יושב ראש הקהילה האתיופית באשדוד. תודה רבה על כל הפעילות וכל הכבוד. תודה רבה.